אחר הצהריים טובים לצופי ערוץ הספורט. אנחנו עם המחזור השמיני בליגה הלאומית בכדורגל בלויטה בכפר סבא. הפועל כפר סבא מוליכה, מארחת את העולה החדשה והמפתיעה אדומים אשדוד. הראשונה מארחת את הקבוצה שבמקום הרביעי, הפועל כפר סבא עם 16 נקודות. עזריה, כדור שלו, כדור טוב באמצע, דרוויש, עדיין דרוויש, כדור ימינה לסטויאנוב, סטויאנוב עובר טוב, עדיין סטויאנוב, יכול לבעוט, מנסה דאבל פס, סטויאנוב בתוך הרחבה, איזו הצלה אולי עכשיו, כן! יופי, יוני סטויאנוב! תזכרו את השם של הילד הזה, הוא מוכשר בטירוף! הפועל כפר סבא אחת, האדומים אשדוד אפס, יוני סטויאנוב, בדקה ה-16, בפעם הראשונה עוד הרמן היה במקום, סטויאנוב על הריבאונד, בשמאל, פנימה, חד, שטוח, 1-0 להפועל כפר סבא. גיל יצחק משאיר מצוין את הכדור, הנה כדור העומק לדרוויש, אבו איתו, מה עושה דרוויש? דרוויש בתוך הרחבה, פנדל! כדור עונשין מ-11 מטרים, איזו טעות של אבו! אני חושב שלוגסי נעזר גם בכוון. גיל יצחק, גיל יצחק, והרמן עודף! הנה הריבאונד! והרמן שומר את אשדוד במשחק. גיל יצחק, פנדל רע מאוד. מחתיק כדור עונשין מ-11 מטרים, ואשדוד נשארת בחיים. גם הריבאונד של דוידוב לא היה מספיק איכותי. 6 דקות תוספת זמן, 2 מאחורינו. גיל יצחק, שומר טוב. הכדור מגיע לטאג'י. מה עושה טאג'י? חייב למסור, אין נבדל. זאת ההזדמנות ל-2-0! כן! עומר בוארון! 2-0, הפועל כפר סבא עמוק בתוך תוספת הזמן. עומר בוארון נועץ מקרוב פנימה. יופי של התקפה של הפועל כפר סבא. מחמאות גם לגיל יצחק, גם לטאג'י, גם לעומר בוארון. לישי ביטון, כדור שמאלה לרוטשטיין. רוטשטיין מלא את הכדור לתוך הרחבה. הכדור בסופו של דבר של נוי בתוך הרחבה. עדיין נוי. וזהו. המוליכה הפועל כפר סבא עושה את שלה עם ניצחון ביתי. 2-0 על האדומים אשדוד.